שלום לכם, ברוכים הבאים, פודקאסט הפועל באר שבע בערוץ הפודקאסטים של וואן. זהו, התחלנו להתניע את העניינים אחרי שפרק הראשון לעונה, לעונת 24-25, היה פרק סיכום תבוסה, הפסד 3-0 למכבי חיפה במסגרת רבע גמר גביע טוטו. פעם אנחנו ככה נכנסים עמוק לתוך הבריכה האירופית, פתיחת הקמפיין האירופי של הפועל באר שבע יוצא לדרך עם תיקו אפס, מאכזב, משעמם, נגד סגנית האלופה הבולגרית צ'רנו מורה, במסגרת המשחק הראשון והביתי של הסיבוב השני במוקדמות הקונפרנס ליג. זאת אומרת, המשחק שהיה נגד צ'רנו מורה הראשון הוא בעצם המשחק הבית של הפועל באר שבע, אז אנחנו אין שער חוץ, לכן ההכרעה עוברת לגומלין, ואנחנו כאן כדי לעסוק בתיקו הזה, המשמעויות שלו, ולקראת כמובן עניינים החמים שנמצאים על הפרק, ומן הסתם גם לקראת הגומלין. דובב גבאי יקירי, מה המצב? ברוך השם, תודה. איך הולך? בסדר. גם אתה מתניע אצלך לקראת העונה החדשה? יש לנו זמן, גביע טוטו זה משחק אימון עם קהל, אולי עם שידור, אחרי זה נגיע לליגה, שם הכסף הגדול. אבל אם אתה אומר כסף הגדול, הפועל באר שבע בהחלט צריכה לדאוג ממה שהיא ראתה, וגם מבחינת הסגל ועוד דברים שמסביב, בגלל הכסף הגדול שאמור להיות אם וכאשר הקבוצה תצליח להפיל לשלב בתים אירופי. אתה יודע מה, כשאני מסתכל על ההפסד של מכבי חיפה נגד סבח, וואלה, אולי באר שבע עשתה תוצאה טובה, כאילו, לא יודע, זרקת בתחילת הפתיח על משעמם. אתה יודע לאן לקחת אותי? מה זה משעמם? כששיחקתי בליגת העל, בוא נגיד אפילו בהפועל באר שבע, אוקיי? אז ימי שישי הייתי מנסה להסתכל על ליגה לאומית, אמיתי, הייתי נרדם. הייתי מסתכל ליגה לאומית, לא יודע, מגיע לדקה 20, כבר לא מחזיק. אוקיי. אוקיי? היום אני משחק בליגה לאומית ואני משתדל לא להירדם על הדשא. ולהגיד לך את האמת, המשחק של הפועל באר שבע, זה די הזכיר לי את הסיטואציה הזאת שאני מנסה גם לא להירדם, מרוב שזה היה משעמם. תשמע, קודם כל צריך להזכיר שמדובר במשחק שני רשמי בסך הכל. אתה יודע, לא, כמו שאנחנו לא רוצים להמליך ולהכתיר אחרי... לא, אבל זה קצת שונה, זה קצת שונה. למה זה קצת שונה? למה? א', כי נגד מכבי חיפה, עם כל הדבוסה של ה-3-0, אני מבחינתי ראיתי דברים יותר, שיותר נהניתי מהם, כן. יותר חיוביים. עם עוד קצת מזל, יכל להיות 2-3-0 לבאר שבע מחצית. זה לא משהו, עכשיו, מה אתה חושב שיהיה הוקוס פוקוס? זה פחות או יותר אותו סגל. פחות או יותר אותו, אתה יודע מה, זה אפילו שחקנים שלא פתחו בשנה שעברה. אלון לא היה שחקן פותח. זה בדיוק מה שאני... וטיבי חצי עונה לא פתח, ושי אליאס און אוף פותח ולא פותח. אז מה אנחנו אומרים? בדש, שהיה גם שהוא רוב הזמן לא פתח. הוא לאו דווקא פתח, חוץ מההתחלה שרצו, אתה יודע, לראות ו... הגיע ככוכב של הפועל ירושלים, וכמובן הגיע כשחקן הרכב. והרבה מאוד פציעות. גם אלון תורג'מן מבחינת ההיררכיה, הוא לא היה שחקן פותח. הוא חלוץ שני. חלוץ שני. היה שנה שעברה. אפילו שהוא שנצ'ב הגיע, אז הוא היה שלישי. נכון. כי רותם שיחק לפניו וגם... נכון. וגם מבחינת חוליית ההגנה, טיבי בלוריאן, מרציאנו. בלוריאן ירד ליגה. שוער שני. מרציאנו שוער שני, אבל עצורים. בוא נגע במרציאנו לקטנה. כן. אני מוריד בפניו את הכובע, מה שהוא עשה. קודם כל, כל הכבוד לו בזה שהוא... שהוא בכלל עלה לשחק. שעלה לשחק. הקריב את עצמו. אתה יודע יותר טוב מעניין. הקריב את עצמו. תסביר לי מה זה פציעה, מה זה מתיחה במפציעה. אם הוא מתח את המפסע, זה משהו שיקח לו בערך כשבועיים. בוא נגיד שאם זה שחקן, היה לו יותר קשה לשחק, בגלל שהוא שוער אולי יותר קל. אוקיי. זריקה יכולה להחמיר, לעשות לו קרע, והוא יכול למצוא את עצמו חודש, חודש וחצי בחוץ. הוא הקריב את עצמו למען הקבוצה ואת האמת. כל הכבוד לו שהוא הקריב, אבל גם כל הכבוד לו על המשחק שלו. הוא הציל את הפועל באר שבע מהפסד. הוא היחידי שאני גם אציין אותו. היו לו שתי הצלות, אפשר להגיד. קודם כל, הייתה לו יציאה אחת במחצית הראשונה, כשלקראת הסוף של המחצית הראשונה, אחד השחקנים של צ'רנו מורה הקפיץ כדור לתוך הרחבה, בלוריאן לא שם לב כזה. הוא עזב לו את הכדור, כן. הצליח להקדים החלוץ איסה, החלוץ הבולגרי, הצליח להקדים,
מרציאנו עלה, ככה פתח את כל הידיים והרגליים, לקח את זה, ומחצית שנייה, גם איסה, אחד על אחד. אחד על אחד, מדהים. לקח גול, תשמע, אני לא רוצה עכשיו להגיד יותר החמצה מאשר הצלה, אבל שורה תחתונה. לקח גול. עדף את הכדור, לקח גול, ווואלה, כל הכבוד לאופיר מרציאנו, ואני חושב שאם אנחנו מדברים על אופיר מרציאנו, זה אומר משהו על על המשחק של הפועל. בדיוק, אם תשאל אותי את מי אני מציין בהפועל באר שבע, אז מבחינתי רק את אופיר מרציאנו. עם כל הכבוד לכולם, אתה יודע, רותם היה במשחק בסדר גמור, ניסה דריבלים והכל, לא הבנתי את זה שהוא יצא, לא מבין את זה שהוא יצא. אוקיי? תראה, אם אני לוקח את ההרכב של הפועל באר שבע, אלון לא היה במשחק וואו. אני חושב שמי שהיה יותר דומיננטי זה היה רותם. רותם בשנה שעברה שיחק גם כחלוץ. כתשע. אוקיי, הוא סיים כמלך שערים של הקבוצה? כן, אבל אגיד לך כמה מהם בתור חלוץ, לא זוכר. לא מעניין, לא מעניין. זאת אומרת שהוא היה באיזשהו זון, סיים מלך שערים של הקבוצה. אז אתה מוציא אותו ב-0-0, ואתה לא נותן לספר שהוא היה שני, או מלך הבישולים גם, שהוא לא לשחק בכלל. ספר זאת נקודה, כי זה לא רק שהוא לא שיחק, הוא לא התחמם. קנה נגד מכבי חיפה. אבל בוא נדבר רגע על שניהם. אתה 0-0 נגד קבוצה, באמת, אני לא רוצה להעליב או משהו כזה, חלשה מאוד. זה לא קבוצה שהפועל באר שבע לא צריכה לעבור אותה. הפועל באר שבע צריכה לעבור אותה קל. בימים טובים, קל. אוקיי? אתה לא מייצר הזדמנויות. עזוב, קל, נו, זה לא מערה יותר אופה. דקה ראשונה... דקה ראשונה אולי היינו מדברים אחרת, ענקיות. נכון. אוקיי, לא נכנס. בצורה טובה. לא נכנס, איזה עוד מצב היה להפועל באר שבע? מה היה? לא היה מצב ודאי לגול, איזה החמצה שאתה תופס את הראש או משהו כזה. אתה תתפוס את הראש מהכדור חופשי שעבר שם את כולם כמעט נכנס. נכון. שלהם. וגם לבאר שבע הייתה איזושהי... עזוב, נו, באמת. חצי הזדמנות. לא ייצרו כל כך מצבים הפועל באר שבע, אם בכלל, חוץ מהמצב בדקות הראשונות. נו באמת, אנחנו לא משחקים פה נגד איזושהי קבוצה שהיא עדיפה לפועל באר שבע. תשמע, אם אני גם כן מסתכל על עניין ההרכב, אז קודם כל אנחנו ראינו את קוז'וך ממשיך בהמשך השיר עם ההרכב שפתח במשחק נגד חיפה, ובכלל זה הרכב שהוא רץ איתו גם במשחקי האימון במחנה, פתח עם אופיר מרציאנו בין הקורות, גיא מזרחי, טיבי, בלוריאן, לופס, שי אליאס, גורדנה, סטויאנוב, חטואל, בדש וטורג'מן. כמו שאמרנו אני ואתה, בגדול לא מספיק טוב. ההרכב הזה זה הרכב לא מספיק. ההרכב הזה, עם כל הכבוד, ויש שם שחקנים שאני מכבד ואוהב, ההרכב הזה זה הרכב שהוא בעיניי לא רוצה להגיד מקום שלישי, מקום שלישי תתחבק. מה זה, אין שום סיכוי שהרכב כזה הולך למקום שלישי. מקום שלישי תתחבק. שום סיכוי בעולם. מה זה להתחבק? להתחבק ולפתוח שמפניות. ואתה יודע, מבחינת, גם ברמה האיכות, כאילו, אני באמת, אתה יודע, ניסינו, זה הייתה תחושה ששעה שלמה אפשר לשחק ולא יהיה גול. זה לפחות התחושה שאני כשראיתי את המשחק, כאילו לא משנה מה יקרה, לא יהיה פה גול. אלא אם כן יהיה פה איזה שער עצמי. זה שונה מהמשחק של מכבי חיפה, זה משגע אותי. נגד מכבי חיפה לוחצים גבוה, חוטפים כדורים, מייצרים מצבים, יש עניין, הם באמת נראו טוב, הם גם שלטו במשחק נגד חיפה, בכלל בכל ההתחלה של המשחק. אתה בא למשחק הזה ולא יודע, כלום. כלום. אז כאילו מבחינת ברק, מבחינת איזשהו ניצוץ, איזשהו מהלך שאתה יודע... אבל למה אתה מצפה לזה? למה אני מצפה? סיכרנו אותם שנה שעברה. לא יודע, אני ראיתי את בדש נגד מכבי חיפה, אמרתי וואלה, בדש משהו אחר. אתה יודע, ראינו את בדש, אמרתי... עזוב, יכול להיות גם משחק פחות טוב, ובמשחק הבא נגיד על בדש שהוא וואו. לא ממהר, אתה יודע, אנחנו לא גומרים את כולם, ולא נצא פה על כולם. יכול להיות משחק הבא שנראה דברים אחרים, אבל ספציפית המשחק הזה, כולם מתחת ליכולת הרגילה שלהם. איך אתה חושב שניהול המשחק של קוז'וך? מה אתה אומר עליו? עוד הפעם, לא מוציא את רותם חטואל. אוקיי. מוציא את אלון. אולי ברמת הרכב, אולי לעשות שינוי אחרי המשחק נגד מכבי חיפה. סתם, אני מעלה אולי... אופציה. בוא נאמר, גנח ויוספי חוזרים מפציעות, נעשה להם הנחה, לא פתחו בהרכב. אליאל. אליאל, אגב, גם אליאל, איכשהו נכנס, היו לו שם...
שני מצבים שהוא פשוט חילק מסירות לקבוצה היריבה. לא, הבאת אותו כדי שהוא יהיה שחקן משמעותי, לא הבאת אותו להשלים סגל. לא, לא, נכון, אבל אתה יודע, סגל אז ש... נגיד למה לא לפתוח איתו, סתם שאלה. למה לא לפתוח חיבור, איתו? כי הוא הגיע מאוחר, אז וואלה, מה? וואלה, אני אגיד לך את האמת. מה, הוא לא מכיר את כולם. בזה אני מסכים עם קושוך. אם במחנה, אם במחנה אמונים הוא שיחק ועלה בכל המשחקים, עלה עם פחות או יותר עם הקישור, עם ההרכב הזה, ואליאל פרץ רק הגיע, יכול להבין שהוא רוצה קצת זמן שיכיר, שיבין את הדרישות, שיבין מנגד מי, יכיר את השחקנים שלידו. הבאת לבאר שבע את שרי. נחתמת אותו אחרי המחנה אימון, שיחקת איך שאתה רוצה במחנה אימון. אוקיי. במשחק השני, משחק של אירופה, אחרי שקיבלת שלוש, אתה נותן לו לפתוח או לא? אתה נותן לו לפתוח או לא? שאלה? למה זה שרין, הוא באמת? מה זה משנה? אז אל תיתן לי טיעון שאתה אומר לי לא, זה מחנה אימונים והוא תרגל הרכב וכאלה. אם אני מאמן. היית הפסדת 3-0 למכבי חיפה? אם אני... בא לך שחקן יותר טוב ממה שיש לך? הוא יותר התקפי ממה שיש לך? אתה לא שחק. בסדר, אני מבין מה אתה אומר. אני עדיין חושב שמבחינת אליאל פרץ, בהחלט אני מבין לגמרי לתת לו עוד קצת זמן, להתאקלם, להכיר, להבין מנגד מי. אני אומר לך את האמת, אני... הופעת בחורה שלי בפועל באר שבע, אתה יודע מה קרה? נו. כבשתי 3. נגד רמת השרון? לא. זה היה נגד אשדוד. כבשתי 3. אתה יודע כמה אימונים עשיתי עם הקבוצה? נו. 1. או השאלה אם היה, אם אתה נכנסת לחלל ריק או שהוצאת מישהו במקום. ליאור אסולין זיכרונו לברכה היה מורחק. אוקיי. זאת אומרת, היה רק אותך. זה לא היה רק אותי, היה איתי אברהים בסיט אם אני לא טועה. מה הולך לשים איתי אברהים בסיט, זר? איזה אברהים בסיט, יאללה. זה לא היה רק אותי, זה לא הייתי ברירת מחדל. עם ריין אדלי, דור דודי, סיראז' אבדול רזק. אברהים אבדול רזק. אבל אתה יודע, אני אז עבדתי באיזה חנות, יש מצב שיש את התמונה הזאת פה. עבדתי באיזה חנות בגדים, לא משנה איזה, ואיזה יום אחד בשביל הפתיחה, דיברתי עם אביה שיביא לי את כולם, כאילו לפתיחה של החנות, נעשה בלגן, נעשה זה, וואלה באו כולם. אני לא זוכר. יש מצב אולי גם אתה באת. לא זוכר. אולי. גם צירה שהיה אברהים בסיט, אבדול רזק. אני הגעתי בינואר. אבל זה אומר לך שלאו דווקא לא לתת לשחקן, הוא מגיע, הוא טוב, הוא כבר שבוע, שבוע וחצי, שבועיים, לא משנה, הוא לא שיחק משחק ראשון, נכנס מחליף, אתה רואה שאתה צריך יותר התקפה, אתה רואה שההתקפה היא אנמית. לפועל באר שבע, גם שנה שעברה, אין בה הפקיעו הרבה גולים יחסית, אבל לא היה איזה קילר. לא. לא היה דין דוד, לא היה פיירו, לא היה זהבי, לא היה איזה מישהו שלקח את הכל עליו. אני אגיד לך אבל את האמת, אני לא חושב שהבעיה של הפועל באר שבע זה 9. כאילו, זה גם, זה חלק. עצור, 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 אני עוצר אותך. מה? הבעיה של הפועל באר שבע היא קודם כל 9. למה? כי אין לה קילר. מי נותן את הפס אבל? חכה. מי נותן את הפס? לך, למי? מי נותן את... אבל אתה צריך להבין שאלון... אוקיי, אני מת עליו, חבר, באמת, הכל טוב ויפה, אבל הוא לא שם כרגע. יכול להיות שהוא יצטרך עוד זמן, יכול להיות שעוד משחק, שתיים, הוא כן ייכנס לכושר, שהמאמן ייתן לו את הביטחון והכל טוב. אני מאוד מחזיק מאלון תורג'מן. מי לא מחזיק מאלון תורג'מן? אין בעיה, אבל כרגע הוא לא שם. אם הייתי שואל אותך לפני העונה, אתה צריך להביא חלוץ, מה היית עונה לי? אני שואל אותך גם עכשיו, צריך להביא חלוץ להפועל באר שבע? חייב חלוץ. חייב להביא חלוץ להפועל באר שבע. חייב. אוקיי, תביא חלוץ, מי פותח? כן. למה רוצים את מלמד? לא, ברור שצריכים חלוץ, אין פה שאלה בכלל, אבל אני... זה לא אומר שאני מזיז את אלון לגמרי מהקבוצה, אלון נשאר בקבוצה, אין בעיה, שתהיה מלחמה להרכב, מי שטוב ששחק. אני פשוט אומר, לי חסר את השחקן שיבוא ויעיים מכף שני. יש לך את ספר, הוא בספסל, מה אתה רוצה? יש את ספר, תכף אנחנו נדבר עליו. יש את, אגב, גם תומר יוסף, אבל תומר יוסף היא רק חזר מפציעה. כאילו, אני לא יודע מה להגיד לך. אני באמת מנסה לפענח מה צריך יותר, מה צריך פחות. אני יודע שקושוך רוצה בלם, קשר וחלוץ, וגם כן מגן ימני. מגן שמאלי בעיניי זאת גם עמדה שצריך להתחזק בה, אלא אם כן קושוך אומר אני רוצה את לירן ריגן, ומבחינתי זה המגן השמאלי המחליף. אם עכשיו אני שואל אותך מה הכי דחוף, אז בלם, קשר, חלוץ, מגן שמאלי, אני יכול להסתדר גם ממה שיש.
איך, איך, אתה, איך אתה רואה את זה שה... אתה יודע, כשאנחנו מסתכלים על, על איך שהמשחק התחיל דווקא עם מצב טוב, אנחנו ראינו משהו שהוא קצת... משהו בגישה של השחקנים, הרגיש לי מאוד מאוד עייף. אולי הם היו עייפים? היינו ממה היום, ממה עייפים? איפה? תחילת העונה, מה? זה לא כושר סי, אתה יודע. עזוב, נו, עזוב, זה לא... אתה יודע, אני גם ראיתי אפילו חלק מהשחקנים, ראיתי אותם תופסים את הצעד, כאילו, ואתה יודע, וזה... עייפים? תחילת העונה? עייפים, אני פחות קבל את זה, אני חושב שזה משהו שבעיניי לפחות... זה עוד לגיטימי. אגב, ואני חושב שלפי מה שאנחנו ראינו אתמול, דעתי, אם אני רן קושוך, אני עושה לא מעט שינויים למשחק הגומלין. זאת אומרת, אני מכניס את יוספי, מכניס את יוספי חד משמעית. ספר צריך לראות בדיוק מה, מה הכיוון איתו, כי מה שקורה עכשיו זה לא משהו שהוא בא, בא מכלום, זה לא, זה משהו שהוא מעבר לעניין מקצועי, לפחות מה שאני שומע לכאורה. מה שרן אמר, הוא לא אמר את זה. מה? שזה משהו מקצועי. הוא אמר שזה משהו רק מקצועי, סליחה. לא, ברור, אני גם... ולא משהו מעבר, איזה משהו נסתר. אני גם מאמין לו, אני גם מאמין לו. אבל יחד עם זאת, אתה יודע, קצת תמוע בעיניי לפחות, אתה יודע מה, אם יש זר שאמור לשדרג אותך, אוקיי? והוא לא מתחמם שני משחקים ברצף, אז תעשה שינוי. תעשה שינוי ברמת ה... ברמת התביא שחקן אחר במקום. ותאמין לי שאני אומר לך, אם אני, אם אני מאמן הפועל באר שבע, אני צריך, אני... חוץ מלופס ואולי קיניונס, אני מחליף ארבעה זרים, לא, לא שלושה. ארבעה זרים, okay. לא פחות. זאת אומרת, אם אני, אם ספר בכלל לא נמצא ברוטציה ולא מתחמם, כי הוא שחקן, אני איתך. כי הוא שחקן שקוז'וך מחפש אחד שעובד יותר, שפיזי יותר, וזה משהו שעם כל הכבוד לספר, יש לו אחלה בעיטה ברגל שמאל, אבל הוא מאוד מאוד לוקה, הוא לא שחקן שעובד קשה, הוא לא שחקן שנכנס לתיקולים ולוקח אותם, זה משהו, הוא מאוד מאוד רך. תלוי תפקיד, מה, ראית את שרי עושה עכשיו גליצ'ים בתוך הרחבה שלו? לא, אבל, לא אבל כשאני מה? רואה את שרי שמישהו נותן לו כתף, הוא יודע לתת רן לוי שהיה אז מה, זה היה עושה הגנה? נו, עזוב, לא, לא, לא ציפיתי שיעשה הגנה, אבל אתה יודע, אני רואה את ספר שנה, שנה שעבר ראיתי אותו ועקבתי כבר הרבה פעמים, והוא מאוד רך. ובעיני לפחות, זה הסגנון שלו. בעיני לפחות, לא מתאים, תחליף אותו. אם אתה, אם אתה רוצה לעשות שינויים, ואני אומר לך את האמת, ההרכב היום של הפועל באר שבע בכלל, אולי אפילו הסגל, זה לא סגל ש... שהוא, בוא נאמר, קוז'וק, הוא רוצה חיילים. ואין שם הרבה חיילים שכל הזמן עובדים, וכל הזמן רצים, וכל הזמן מנסים יש לעשות... הבדל בין מה שהיה לו במכבי נתניה ומה שהיה במכבי פתח תקווה לבין מה שיהיה לו בהפועל באר שבע. אומר, חיילים תנסה... לא יהיה לו בהפועל באר שבע. אז תנסה ליצור את זה, לא מסכים עם הגיל לא... של השחקנים לא יכול להיות חיילים. אוקיי. זה לא, זה יכול להיות אז, עם גילאים יותר. אז, אז זה אומר שהוא לא, הוא לא יכול להביא את רן קוז'וך של ה... הוא יכול להביא, הצלחות, הוא יכול להביא את כולם ש... עובדים והכל, כן. אבל עדיין זה לא יהיה חיילים 100 מ-100 כמו ילד שאתה מביא אותו מליגה לאומית לשחק בליגה טל ואומר לו אתה תעשה 1-2-3, הוא יעשה 1-2-3. אבל אין בעיה, גם האיכות משתפרת בהפועל באר שבע, או לפחות אמורה להשתפר. כרגע אנחנו לא כזה רואים את זה, אבל גם לא צריכה להיות לך איזושהי ציפייה. זאת הקבוצה של שנה שעברה. להפך, אתה יודע מה? אם אני מסתכל על הקבוצה של שנה שעברה, בדיוק, היא נחלשה. אז מה אתה מצפה? כאילו, בוא נאמר ככה. זה לא שהיא נחלשה, כמו שההרכב היום הוא הרכב הרבה יותר חלש. תשמע, זה הרכב שאני אומר לך את האמת, זה הרכב של פלייאוף עליון. מה זה לא נחלשה? פלייאוף עליון, לא. איפה התחזקו? לא, אני אומר, לא, נכון, אבל אני אומר, ברמת העיקרון, מי שעזב את הקבוצה, זה... מבחינת עמדת השוער יש את אליאסי שהוא נמצא באולימפיאדה, מיגל ויטור פצוע, חשוב מאוד שהוא יחזור כמה שיותר מהר, למרות שאנחנו לא יודעים איזה מיגל יחזור, אבל אתה יודע, המנהיגות, הנוכחות זה משהו מאוד מאוד משפיע. הוא יודע לחזור. כמו שאמר לי שחקן מכבי פתח תקווה, כשמיגל ויטור יצא בגמר גביע, צעקתי יש. אז אני אומר, גם הדברים האלה צריך לקחתם בחשבון. שחקנים שעזבו, אולם יחזה, נאמר, בדיוק. שמיר, מה הבאת? שמיר שלא חידש חוזה. אוקיי. סבבה, שמיר הלך, מה הבאת?
מה תגיד? שמיר זה אליאל, לא? יוספי, נו, יוספי ואליאל. אוקיי, סבבה, שזה חיזוק. אוקיי, מסכים. זה חיזוק. אבל זה לא איזה משהו שאתה רוצה איתו לאליפות. כשאלונה דיברה בתחילת העונה, מה היא אמרה? לא חיזוק, כן, אבל אתה יודע, אני מבחינתי, אני מבין מה אתה אומר. מה שאתה אומר זה מה שאני מקבל, זה ריקושטים שהאוהדים שאומרים לי, ושאני קורא אותם. אז עוד פעם, לא לפתח ציפיות. אלונה באה וזורקת לנו ציפיות לאוויר, ואליפות, וכל אתרים וכל זה. אני אומר, שוואי, שוואי, חכו רגע. לא, אין בעיה, הם יכולים עוד לחזק את הסגל. נכון. אבל עוד שלושה שבועות יכול להיות מאוחר, נגמר אירופה. כן, אבל השאלה, אני תמיד אומר, אם אתה עושה, בוא נגיד ככה. הם בנו על זה, על אירופה, להגיע לבתים. לא, לא, ברור שהם מנסים, ברור. כולם מכוונים לזה, כולם מכוונים, אבל אני אומר, כמה פעמים כבר הפועל באר שבע, או בכלל, קבוצות מהכדורגל הישראלי, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, הביאו זר שמגיע בדיוק לשלבים הראשונים. לא, הנה אנחנו רואים, גם מכבי חיפה לא מוכנים. גם מכבי חיפה לא מוכנים. מכבי תל אביב הביאו שחקן אחד לחיזוק חוליית ההגנה, שזה המגן בלם ההולנדי. חוץ מזה, כולם מתקשים. עכשיו, נכון, אפשר להביא זרים, אנחנו רואים, ריינה מביאים זרים, סחרים מביאים זרים, קריית שמונה מביאים זרים, השאלה, מה מתאים להפועל באר שבע? מה מתאים למכבי חיפה, למכבי תל אביב? אנחנו רואים שהסחרים האיכותיים יותר, מן הסתם, הם לא ממהרים, אלא אם כן אתה נותן להם חבילה שאין להם במקום אחר. אני לא יודע, אני יודע, אני מסתכל על כל הדברים האלה ואני מנסה לנתח ולהבין לאן הפועל באר שבע. אני רק יודע דבר אחד, שהרכב הזה, הסגל הזה, זה לא משהו שירוץ במהלך העונה. זה לא משהו, לא, ברור, זה ממש לא. אין סיכוי. ממש לא, אבל תשמע, אני למשל חושב שגנח צריך לפתוח. אני חושב שאולי הייתי נותן לראות, הייתי מחזיר אותו להיות חלוץ, מה שאולי הוא פחות אוהב, אבל אולי זה מה שצריך לחשוב כדי לשנות קופסה. בדש לדעתי, אני לא הייתי מוריד אותו, רק בגלל שאני ראיתי אותו עושה דברים טובים נגד מכבי חיפה. הולך איתך. ועדיין, קינונס מבחינתי שחקן שדווקא לקראת הסוף, כן אנחנו ראינו ניצוצות ממנו. ושוב, גם קינונס לטובת המאזינים, גם קינונס הוא לא שחקן שעובד, כמו שקרושו חוצה, קרושו חוצה קבוצה. הוא לא רוצה ז'וסווה, הוא לא רוצה קיניונס מעל הכל, הוא לא רוצה איזה סופר סטאר שעבור ויקח את כל המשחק לא על הכל. אולי הוא כן רוצה בוצה. שחקן כזה. לא, אולי, לא אולי באיכות, אבל לא ברמת אתה יודע, להביא שחקן כמו ז'וסווה למשל, סתם דוגמה, שאני דיברתי איתו השבוע, חזרה לישראל זה לא משהו שהוא על הפרק, מבחינתו לפחות, אבל האיכות שלו, הביתה, המסירה, ברור שזה שעובר שוויון, אין פה שום צל של ספק, אבל מבחינת קבוצה שעובדת כיחידה אחת, זה מה שקושו חוצה. ולהביא שחקן שהוא גם קבוצתי וגם עובד סופרסטאר ברמת היכולת המקצועית, זה משהו שהוא מאוד מאוד קשה לעשות וקשה להביא. אם אני יכול איכשהו לציין מישהו בהפועל באר שבע, אני חושב שגנח שהוא נכנס מחצית שנייה, עשה קצת כמה מהלכים טובים, אבל גם זה לא משהו שעזר לאיזשהו מצב אני מסוים. אני מתנצל, חוץ מאת השוער, אני לא מציין אף אחד. וואלה, כן. אוקיי, שזה אגב, זה גם משהו שאני חושב שאומר לא, את הכל. לא, התחשבתי מאוד מהמשחק, אין פה מכלל שאלה. מה אבל הכי יחזב אותך כאילו? הקצב, האינטנסיביות, היצירתיות. עוד פעם להגיד שזה יחזב אותי זה קצת מוזר להגיד, כי אין לי איזושהי ציפייה בהרכב כזה שיהיה איזה קסם. למרות שכן ראיתי משהו יותר חיובי נגד מכבי חיפה, אמרתי אולי יהיה המשכיות ונראה משחק יותר טוב. אני אומר לך את האמת, המשחק לא היה טוב. החיזוק הוא די ברור. אני חושב שכולנו יודעים מה הפועל באר שבע צריכה לעשות, באיזה עמדות וכו'. אני חושב שגם עניין המגן השמאלי זה משהו שחייב לפתור אותו. אלא הם כן מחליטים שלירן ריגן הוא המגן השמאלי והוא מספיק טוב, אז אני זורם עם הצוות המקצועי. לדעתי מגן ימני זה גם משהו שהוא חייב לעשות אותו, כי אתה יודע, אנחנו רואים גם הגיים מזרחי וגם צריך לראות כאילו עם פוקו מה הסיפור איתו. פוקו סיים את דרכו בקבוצה, כמו שלא חושב שדיברנו על זה, אבל הוא נכנס ב-100,000 שקל, סכום נמוך. סבבה, 25,000 יורו זה לא
אני לא זוכר מתי הפועל באר שבע עשה לי העברה של 100,000 שחקן. אני לא זוכר מתי הפועל באר שבע כנסה שחקן, וברוך השם היו לא מעט סיטואציות בשנים האחרונות שאפשר לקנות שחקנים בגלל עבירות משמעת כאלה ואחרות. לא זוכר מתי היה כנס כזה שמגיע לסכום כזה, וגם השעיה של שבועיים. הספוקו בדרך החוצה. אני חושב שגם כן אנטוניו ספר, עם כל הכבוד למה שרן אומר, אני חושב ששחקן שלא מתחמם שני משחקים ברציפות, לטעמי זה... זה גם מראה לו את הדרך החוצה. יש לזה איזה אמרה כלשהי, וגם שושנאצ'ב, גם שושנאצ'ב, אתה יודע, עוד שחקן זר, שהגיע לפה בכסף... שמסמכו להיפטר ממנו. הגיע לפה בכסף, וגם הוא לא מוצא את עצמו, ולא משחק כמעט. נכון שקושוך שיתף אותו נגד מכבי חיפה, אבל... דוגמה שאנחנו לא ראינו אותו, לא ראינו את שמו, אם יש לך חלוץ זר, כאילו, והפועל באר שבע צריכה עכשיו לראות איזה מקום היא מפנה. עכשיו, לפני שאנחנו נסיים, הפועל באר שבע דווקא כן קרובה להביא שחקן. מדובר בקינגס קנגאווה, בן 25, קשר הכוכב האדום בלגרד. אנחנו פרסמנו אותו לראשונה באתר וואן, את המועמדות שלו וגם את המגעים מול הפועל באר שבע. יש מצב טוב שאנחנו נקום מחר בבוקר, לטובת המאזינים, אנחנו מקליטים בשעת לילה מאוחרת, יש מצב טוב שמחר בבוקר אנחנו נקום והדברים יסגרו. נכון לעכשיו, אוקיי? נכון לעכשיו הדברים סגורים מול השחקן, מבחינת התנאים, שכר, בונוסים וכו'. מול הכוכב האדום בלגרד יש משוכה ברמת הדמי רכישה. ממה שאני יודע, למרות כל מיני שמועות אחרות על 1.5 מיליון או 2 מיליון או מיליון, אני יודע שהסכומים האלה נמוכים בהרבה, בהרבה באופן משמעותי, ואם הפועל באר שבע תצליח להביא אותו בסכום כמו שאני, אני לא רוצה לפרסם אותו עכשיו, אבל כמו שאני שומע שרוצים להביא אותו, זאת אחלה עסקה. לא יודע אם אתה מכיר אותו, אבל זה שחקן שהוא יודע, הוא יודע קצת עברית, שחקן שחי בבאר שבע שנה, שחקן שאתה יודע מבחינת איך אתה עוטף אותו, אתה יכול יותר נוח. כתור שחקן שהוא הבן העובד שהלך לרוסיה ולסרביה, אתה מחזיר אותו הביתה. אבל זה משהו קצת שונה שאלונה מוכנה לעשות, לקנות שחקן בכסף. תראה, אני חושב שזה, לא, קודם כל גם השחקנים שנה שעברה הגיעו בכסף, גם שושנה שבא בכסף, גם ספר בא בכסף. זה בדרך כלל קורה אחרי מכירה כזאת או אחרת של שחקן, והפעם זה לא אחרי מכירה. אז הנה, שוב, אנחנו אומרים, מכירה או שחרור חוזה. חובת ההוכחה על אלונה ברקת, בוא נראה מה היא תביא. אני יכול להגיד לך שקצב המנוי מאכזב מאוד. אני דעתי על עניין הוא תואם את הסגל האוהדים. זהו, השאלה לפי מה אתה בוחן אוהד. אם אתה בוחן אוהד לפי העדה שלו לקבוצה, לא משנה מה קורה, אוקיי? או שאתה בוחן את העדה שלו לפי איזה רכש אני הולך להביא לו. אני חושב שאוהד כדור, אוהד של קבוצה מסוימת, צריך לקנות לא משנה מה. עכשיו נכון, יש ביקורת שהיא מוצדקת. אני אומר, יחד עם זאת, לדעתי, וזה גם מה שאני יודע שיכול לגרום לאיזה אכזבה כזאת או אחרת, עכשיו שאוהדים, אני שוב, אני לא נכנס לכיס, אני יודע, זה מלחמה, זה קשה, יש לא מעט דברים מסביב, עוד פרמטרים שזה, אני חושב, דעתי, שוב, אני אומר, אך ורק דעתי האישית, אוהד צריך לעשות מנוי, סמך העדה שלו. כאילו, אני אומר לעצמי, נניח ועכשיו לא יעלונה. אין אלונה, אוקיי? קבוצה חוזרת לעירייה, תקציב מתבסס מינימום. אך ורק על סמך מכרת מנויים, ספונסרים וכולי, מנהלת בלגן פה שם. מה היו הציפיות? מה, היו ציפיות לאליפות כאילו? דווקא ברגעים כאלה הם התעוררו יותר כן, שתדע. כן, אז למה להגיע למצב הזה? כאילו, למה להגיע למצב שאתה כאילו עם החרב על הצוואר, ופתאום אתה חוזר חזר אחורה, ופתאום מה הקטע? עכשיו שוב, אני לא רוצה להיכנס, זה לא... אני מאמין שבסוף זה כן יסתדר, ותהיה רכישה. וגם אם יש אכזבה מהעונה הקודמת, או מבניית הסגל הנוכחי, אני מאמין שהדברים ייפתרו בשבועות הקרובים. אז אני, לגבי קנגאווה, מילה אחרונה, אני חושב שבסך הכל זה שחקן שכן יכול לשדרג את הפועל באר שבע, להגיד לך שהוא שובר שוויון. אני לא, כמו שעכשיו, אם נניח, הנחת איזשהו שחקן עם רזומה ופרופיל וטרנספר מרקט של סתם, נניח, נחת בהפועל באר שבע, שפי סולימנוב.
טרנספר מרקט שלו שלושה ומשהו, 3.5 מיליון יורו. נו, מה זה עזר? לא עזר. זה לא עזר. אז אני אומר, השובר שוויון, אנחנו נראה אותו רק כשהוא משחק ואת התרומה שלו. מה שאני ראיתי, קודם כל, להביא שחקן מהכוכב האדום בלגרד, בעיניי זה משהו שהוא יפה מאוד. אנחנו רואים נניח את מילסון שהוא לא עבר לכוכב האדום בלגרד, ואנחנו ראינו שחקנים שכוכב האדום בלגרד רוצים ומביאים, ובדרך כלל פרופיל גבוה. ייצור בעתיד שיתוף אני, פעולה אני, איתם. הלוואי. וגלאזר אגב עבר לכוכב האדום בלגרד. אז אני אומר, יש פה סיטואציה שאפשר להביא שחקן שמגיע ממועדון שהוא גדול, וכשחקן הוא נחשב כברומטר, הוא מאוד מאוד רוצה לבוא, ואני חושב שגם אתה יודע זה שהוא כאילו מגיע ומכיר את העיר ומכיר את הסביבה, יעזור. לדעתי זה משהו שמאוד יכול לעזור, ואני חושב שלקושוך זה שחקן שהוא בדיוק מה שהוא צריך, מבחינת שחקן שיודע לעשות לחץ, שחקן שלא מפסיק לרוץ, סטייל אלי מוחמד כזה, אז יעזור לדעתי... יעזור גם לגורדנה. כן, חד משמעית, ואני מאוד מאוד, אני מאמין שזה יצא לפועל. שוב, אם אנחנו לא נראה פתאום איזה דרישה דרמטית של הסוכן ברגע האחרון, אני מאמין שזה ילך לקראת סגירה, שסבו למחר בבוקר, אולי לקראת יום ראשון, אבל אני יודע שזה מאוד מאוד מתקדם ומאוד רציני. ועניין החלוץ, יש כל מיני דיבורים, כל מיני שמועות על חלוץ שיבוא פה שם, עד שאני לא רואה את זה קורה, אני פחות רוצה להתייחס לעניין הזה. דובב, לפני שאנחנו מסיימים, בהמשך למשחק הזה שהיה, מה הפועל באר שבע צריכה לעשות לקראת הגומלין, שיהיה במגרש הביתי במרכאות של צ'רנו מורה, משחקים ברזגרד, דרך אגב זה אותו אצטדיון שבו הפועל באר שבע שיחקה נגד לודו גורץ, רזגרד. מה לדעתך רן קושוק צריך לעשות כדי... קודם כל שהקבוצה תראה הרבה יותר טוב, וגם כדי... הייתי הולך הרבה יותר התקפה. כי בסוף צריך לנצח. הרבה יותר התקפה. יוספי... אגב, תגיד לי מי אתה מוציא, מי אתה מכניס? אני... יוספי ואליאל וגורדנה, שלישייה כזאת קדמית. זאת אומרת, אליאס בחוץ, סטויאנוב בחוץ. שלישייה כזאת, שיהיה כיף לראות גם. שלישיית התקפה. גיניונס או בדש? גנח, רותם חלוץ. כן. החליט, אתה הלכת עם בדש, אלא נזרום איתך עם בדש. אני לוקח פה סיכון בהרכב כזה, כן? כי גם אליאל וגם גורדנה וגם יוספי, זה פחות הגנה ממה שאליאס לבד עושה. ויש מצב שאולי אנחנו נראה, למרות שלא נראה לי, אבל בוא נראה מה יהיה עם אליאס, אם הוא יסיים עד אז את הקמפיין עם הנבחרת האולימפית. נקווה שלא. נקווה שלא. תודה רבה שהייתם כאן איתנו, פודקאסט הפועל באר שבע, בערוץ הפודקאסטים של וואן. דובב, יש לך אימור? מה הולך להיות? הפועל באר שבע. מה, תן תוצאה? 2-0, 1-0, ודקה 90 כזה הם גונבים עוד גול. אני הולך על באר שבע בערכה. אני חושב שזה ייגמר באיזה 1-1, הערכה, ואז הפועל באר שבע תצליח לעבור לשלב הבא. שם מחכה למנצחת, או הפועל באר שבע, או צ'רנו מורה, מחכה ככל הנראה מלאדה הצ'כית. תודה רבה שאתם כאן איתנו, פודקאסט הפועל באר שבע. תודה רבה, שכטר היקר. תודה רבה, דובב גבאי. נפגש בעזרת השם בשבוע הבא. מתחילה לנו האולימפיאד, אז ככה זה בין לבין. אבל בוא נקווה שהפועל באר שבע, שלא כמו מכבי חיפה, בעצם עזוב, מכבי חיפה הכל יכול להיות, אבל לא יודע, כמו שאמרתי בהתחלה, אחרי הפסד של חיפה זה נראה כאילו באר שבע איכשהו במצב טוב ופוזיציה טובה, אבל עדיין צריך לנצח. אנחנו ניפגש בעזרת השם בפרק הבא. בשורות טובות לכולם. יאללה, ביי.